אבל אין סדרה בלי שחקנית. אז להגשת פרס שחקנית השנה לשנת 2014, קבלו את לירן כהנר ואיבי! יאללה. וואו. איזה יפים אתם. משהו. טוב, אז האמת שחשבתי די הרבה איזה דברים אני יכולה להגיד על שחקנית השנה. נו, נו. אבל אז, תקשיבו, אז הודיעו לי שאני מגישה את הפרס עם איזי, והבנתי ששום דבר לא יהיה שווה כמו זה. אז איזי? יאו. אף אחד לא מסוגל לנחש מי שחקנית השנה. מי שישב את החתיכת הכנה. נראה לי שכל הקהל במתח. לירן רוצה לדעת מי זכתה? ודאי. כן, בטח. המועמדות בקטגוריית שחקנית השנה הן שירן סנדל, אליאנה תדהר, שיר מורנו, עדי הימלבלום, דקלה זקס, והזוכה שלנו היא... רגע, בוא נבנה מתח. יש לכם ניחוש מי זוכה? לא שמענו, מי? טוב, אז הזוכה שלנו היא... אליאנה! אליאנה! אני באמת, אני רק רוצה להגיד תודה, זה פשוט לא מובן מאליו בכלל. זה כבר, זה לא פעם ראשונה, אני לא מאמינה, באמת, זה מרגש, וזה פידבק מדהים, והלוואי, ויהיו עוד מלא פעמים. תודה רבה לערוץ הילדים, ולכותבים המדהימים והמקוריים שלנו, ולבמאי המדהים שלנו, ולדרסט, ולכל השחקנים המדהימים, ולטובן שפים! ולכם, תודה רבה רבה על כל ההתמדה. וזהו, אני אוהבת אתכם, תודה!